היום אנחנו לומדים מסכת יומא דף עין דלת. ממש נכנסים לתוך הסוגיה, גם נלמד קצת על חצי שיעור, גם על העניין של העינוי ביום הכיפורים, ומה בגדר עינוי, למה דווקא חמש דברים אלו, אם יש הבדל ביניהם. יש עלה אתמול גפת על הדף שלנו, גם של אתמול, גם של היום, דווקא לגבי המחלוקת הבסיסית שהזכרתי אתמול, האם כשאנחנו אומרים שיש חמישה עינויים, אכילה ושתייה, לעומת כל השאר, האם יש הבדל ביניהם, האם אכילה ושתייה אסורים מדאורייתא, כל השאר דרבנן, או האם כולם אסורים מדאורייתא, ואז צריכים להסביר, אם כן, למה יש כל מיני היתרים שראינו במשנה אתמול. אז זה כדאי לכם לראות, גישה של תוספות ישנים במיוחד, ועוד גישה אחרת שמביאים בסוף. יש גם נקודות מתודולוגיות מאוד מעניינות שם. השיעור שלנו היום מוקדש על ידי רבין פטקוף, לכבוד יום הנישואין ה-20 שלה. היא מודה לאיש שלה על היותו מישהו. מודה לו על שהוא השראה עבורה ללימוד הדף היומי. על ידי ארט גול, בהודעה לקדוש ברוך הוא על 48 שנות נישואין לאשתו האהובה קרול, הכרנו לפני 50 שנה והשאר היסטוריה, שנזכה לעוד שנים רבות וטובות יחדיו. אוקיי, בואו נתחיל את הדף. אנחנו מתחילים מבערך 6 שורות מלמטה, בעין גימול המדבר. מודה ריש לקיש שאסור מדרבנן, נכון? בעצם כדי להבין, הייתה לנו בעיה כאן, הגמרא שאלה, למה כתוב יום הכיפורים אסור באכילה ושתייה וכו'. בעצם זה חייב כרת ולא אסור, אז למה כתוב אסור? אם זה כן אסור, אבל אם יש חיוב כרת, בדרך כלל כותבים כרת, אז למה לא? אז אמרנו, זה כדי ללמדנו הלכה שחצי שיעור אסור מן התורה. אפילו אוכלים פחות ככותבת הגסה וכגרעינתה, ובעצם במקרה הזה לא חייבים כרת, עדיין יש איסור מדאורייתא, ואז אמרו, אבל זה רק מסתדר לרבי יוחנן, שחושב שיש איסור מן התורה על חצי שיעור, אז אמרנו, לריש לקיש זה אסור מדרבנן, והכוונה אסור, אסור מדרבנן, במשנה. אוקיי, זה נשמע בסדר. אבל הגמרא שואלת, אם כן, היא הכי, אם באמת זה אסור מדרבנן, אז לא נחייב עלי קורבן שבועה. בעצם, אוקיי, בוא, אני אסביר, אני אמשיך, ואז אני אסביר את השאלה, כי קצת קשה בלי לקרוא את זה בפנים. על המתנן, שבועה של האוכל, ואכל נבלות וטרפות, שקצים ורמסים, חייב, ברבי שמעון פטור. קודם צריכים שלב שלב כאן עד שנבין את הקושי. דבר ראשון, יש מה שנקרא שבועת ביטול. אני אומרת שבועה שאני אוכל או שבועה שאני לא אוכל, ומתי אני חייב. אז אם אני אומרת שבועה שאני לא אוכל, אז כן, אני נשבע שלא לאכול בכלל. אם אני אוכלת משהו שלא קשר, כמו שקצים ורמסים, ומבלות וטרפות, ואמרתי שבועה שלא אוכל, האם השבועה שלי חל? שחלה על הדברים האלו. הרי יש מה שנקרא מושבע ועומד מהר סיני. יש דברים, אם אני אומרת, אני נשבעת שאני לא אוכלת אוכל לא קשר. אני לא חייבת על השבועה. כי אם אני אומרת, אני לא אוכלת אוכל לא קשר, הרי האוכל הזה כבר אסור לי, כבר נשבעתי על זה כאילו נשבעתי, בהר סיני כשקיבלנו את התורה. אם כן, אני לא חייבת על השבועה, אני חייבת כי אכלתי לא קשר, אבל לא עברתי על השבועה. אז לכן, אם אני אומרת שבועה כללית, שבועה שלא אוכל, ואז אני אוכלת אוכל לא קשרה, אני לא אמרתי שבועה שלא אוכל אוכל לא קשרה, אז בעצם, לפי תנא קמא, חייב, לפי רבי שמעון, אני פטורה על השבועה. אז בואו נבין. והבין הבא, עמי חייב. למה אני חייבת על השבועה לפי תנא קמא? הרי מושבע ואומר מחר סיני הוא. גם אם לא אמרתי שבועה שלא אוכל אוכל לא קשרה, אמרתי שבועה שאני לא אוכל שום דבר. עכשיו, בשום דבר הזה, כן, ואז אני אוכלת שקצים ורמסים ודברים שכבר נשבעתי בהר סיני. אז הם לא היו כלולים בתוך השבועה שלי. אז למה שהיא חייבת? אז יש לנו שתי תשובות בעניין. אחד זה של ריש לקיש, וזה יהיה הקושי. רב שמואל ורבי יוחנן, אז זה כבר שאלה אחרת, תשובה אחרת שלא קשורה לענייננו, אבל מביאים את זה בכל אופן. דאמרי בכולל דברים המותרים עם דברים אסורים. נכון שאם אני מושפע ואומרת מהר סיני, ואני אומרת שבועה שלא אוכל אוכל כשר, לא כשר, הרי
אני מושפעה ועומד עם הר סיני שבועה לא חל. אבל אם אני אומרת שבועה שלא חל, ובתוך זה אני כוללת גם דברים המותרים וגם דברים אסורים, זה מה שנקרא שבועה כולל. זאת אומרת, יש מקום לשבועה לחול על אוכל, על אוכל שכן קשרה, שכן קשר, ואם כן, השבועה חלה על זה, ואם כן, זה כולל גם את הדברים האסורים. ולכן השבועה הזאת תקפה גם לגבי שקצים ורמסים, נבלות וטריפות וכו'. זה אפשרות אחת. אבל ריש לקיש, שהוא הריש לקיש, שאמר שחצי שיעור אסור מדי רבנן. עכשיו אנחנו לא מתמקדים בזה שהוא חושב שחצי שיעור לא אסור מן התורה, אנחנו מתמקדים בזה שהוא חושב שכן יש איסור מדי רבנן, וזה המילה אסור במשנה שלנו, אסור מדי רבנן. ריש לקיש אמר, אי אתה מוצא אלא במפרש חצי שיעור ועלי בדי רבנן, או בסתם ועלי בדי רבי עקיבא. כדי להבין את זה, צריכים לקרוא קצת את המשנה במסכת שבועות, ששמתי את זה בדף כדי לעזור לכם. אז המשנה בשבועות אומרת, דף י' עמוד ב', שבועות 2 שהן 4, שבועה שאוכל ושלא אוכל, אוקיי, יש כמה שבועות, לא, או שאכלתי ושלא אכלתי, יש בעצם 4 סוגים של שבועות. שבוע שלא אוכל ואכל כלשהו. אם אני אומרת, אני לא אוכל, עכשיו בדרך כלל אכילה זה בכזאי, אז אם אני אומרת שבוע שלא אוכל, האם זה כולל כלשהו? אני לא אוכל את שיעור? אז לפי תנא קמא, חייב, סליחה, אכל כלשהו חייב דברי רבי עקיבא. כן, לפי רבי עקיבא, חייב הכלשהו. לפי חכמים פתור. חכמים חוקים עליו, לא הבאתי את זה, אבל חכמים חוקים וחושבים שהוא פתור. אז רבי עקיבא מחייב על חצי שיעור. אז עכשיו, ריש לקיש אומר, אי אתה מוצא אלה במפרש חצי שיעור, ועלי בדי רבנן, או בסתם, עלי בדי רבי עקיבא. הכוונה כאן בשבועה. כשהוא אומר, כן, בואו נחזור להתחלה, שבועה שלא אוכל ואכל נבלות וטריפות שחצים ורמסים, הוא חייב. עכשיו, אם זה, אוקיי, אז לפי רבי עקיבא, אם הוא אכל כלשהו, הוא חייב. השבועה כוללת כלשהו, ואם כן, כלשהו לא אסור מדאורייתא, ולכן יש מקום לשבועה לחול, כן? אז, ולפי הרבנן, כן, אם הוא מפרש שזה חצי שיעור, ואז הוא אומר, שבועה שלא אוכל חצי שיעור. כי לרבנן, אם הוא לא מפרש חצי שיעור, הרי חצי שיעור לא אסור. אז אם הוא מפרש חצי שיעור, שבועה שלא אוכל חצי, אפילו חצי שיעור של אוכל בכלל, ואז הוא אוכל שחצי מרמסים, הרי שני המקרים האלו הוא לא מושפע ועומד מהר סיני. אז בעצם הוא לוקח את העניין של חצי שיעור, ואומר, זה מקרה שאפשר להבין כאן, שלא חייב, אם הוא, כן, הוא לא חייב, בואו נגיד את זה במילים אחרות, לא מדאורייתא, לא מדרבנן, ולכן זה לא כלול בשבועה שלו. כאילו, סליחה, זה לא כלול במושפע ועומד מהר סיני. מושפע ועומד מהר סיני כזית אכילה. ועכשיו השבועה שלו יחול על החצי שיעור, או לפי רבי עקיבא, שבסתם זה, זה, זה כולל חצי שיעור, או לרבנן, אם הוא פרש, שבועה שלו אוכל אפילו חצי שיעור. דאמר אדם, אמר, אוקיי, עלי בדי רבי עקיבא, דאמר אדם אוסר עצמו בכושר. לפי רבי עקיבא, כשמישהו אומר שבועה שלו אוכל, הוא לא מדבר במושגים של כזית וכאלה, אלא הוא מדבר אפילו במשהו. עכשיו, לפי זה, מה יוצא? אם ריש לקיש באמת חושב שאסור מדרבנן, השבועה לא אמורה לחול, כי הוא מושפע ועומד מהר סיני. עכשיו, מה שמסובך כאן, וזה נראה בתירוץ כבר, שהיינו חושבים שמושפע ועומד מהר סיני זה מה שאסור מדאורייתא. הוא מבין כאן שמושפע ועומד מהר סיני זה לא רק מה שאסור מדאורייתא, זה גם כולל מה שאסור מדרבנן. ואם זה כולל מה שאסור מדרבנן, וריש לקיש חושב שחצי שיעור אסור מדרבנן, אז זה אמור להיות סיטואציה שהוא מושפע ועומד מהר סיני ולא אמור להיות חייב, כי בעצם הוא כבר נשבע מהר סיני, כן, גם הדברים מדרבנן, ואם כן, זה לא אמור לחול והוא לא אמור להיות חייב, שהוא עבר על השבועה, כי הוא כבר מושפע ועומד מהר סיני. כן, אם נגיד שבועה כולל זה תשובה אחרת, שזה כלל דברים המותרים ודברים האסורים, אבל זה לא מה שריש לקיש אמר. ריש לקיש אמר, מדובר במקרה שהוא פרש חצי שיעור, או לא פרש חצי שיעור, אבל לפי רבי עקיבא, כל פעם שהוא אומר שבועה שלא אוכל, הכוונה שלו אפילו פחות מכשיעור. אז עכשיו, וכי תמה, כיוון דעית להתר מן התורה, ככה היה קורבן שבועה? אולי תגידו, כפי שאמרתי מקודם, שבעצם אולי יש פיצול, מושפע ועומד מהר סיני, כולל רק דאורייתא, וכאן זה אסור מדרבנן, אז כן יש מקום לחול, כי זה אפילו נשמע מהמילים, מושפע ועומד מהר סיני,
הר סיני זה הדאורייתא, לא הדרבנן. אז בעצם, אם נגיד, מושפע ועומד מהר סיני, זה רק תקף לגבי דברים מדאורייתא. אז ברוב הדאורייתא חצי שיעור לא אסור, ולכן השבועה חלה. כי בעצם, כן, אני אוסרת עליי לאכול גם אוכל לא כשר. באוכל הלא כשר הזה לא נשבעתי ועמדתי מהר סיני, כי אני כולל, כי אני מדברת כאן על פחות מכשיעור, ועל זה לא הייתי חייבת מדאורייתא. רק מדרבנן, בסדר. אבל אם רוצים להגיד כזה דבר, יש בעיה. מה הבעיה? בהתנן, הרי יש משנה אחרת במסכת שבועות. שבועת העדות, מה זה שבועת העדות? שבועת העדות זה מקרה שבוא נגיד אני יודעת, שאת יודעת העדות עליי, ואני רוצה שתבואי לביתים להעיד. אז אני מדברת איתך, אומרת לך, כן, תבואי להעיד, ואני משפיעה אותך. אני אומרת, תשבע לי, תשבעי לי שאת תבואי לבית הדין להעיד בשבילי. כשלא נדבר על כך, נשים לא, כן, לא יכולות להיות עדים בביתים, עניין אחר, אבל בסדר, לצורך העניין. אז אני משפיעה אותך, ואז את לא מגיעה לבית הדין להם. Okay. אז זה מה שנקרא בתורה, כתוב, אם לא יגיד ונעשה עוונו. אם יש מישהו ששפיעו אותו להעיד, והוא לא בא להעיד, והוא יודע על העדות, ולא כן בוא נגיד שהייתה הלוואה, ואני רוצה שתעידי בשבילי שאני הבאתי כסף למישהו, והם חייבים לי כסף, אז אם את לא מעידה ונעשה עוונו, חייבת להביא קורבן או להביא עובד. אז עכשיו. בכי תמה, אז בהצנה, שבועת העדות אינה נוהגת אלא בראויים להעיד. עכשיו, אם זה קורה, ובוא נגיד שאת לא ראויה להעיד, מה זה יכול להיות? בוא נגיד שאת אחות שלי, אוקיי? אין לי אחיות, אבל בוא נגיד שאת אחות שלי. אם את אחות שלי, הרי לא יכולה להעיד, את קרובה, כן? אז, הרי אם זה כך, ואני השבעתי אותה להגיע לביתים, ואת לא הגעת, לא... לא חייבת להביא קורבן לשבועת העדות, כי את לא יכולה להעיד. אז עכשיו הבינה באה למיעוטי מאי, אבל אמרו, בשנה הזאת, ברור שקרובים לא יכולים, וגם אני חושבת שרשום במקום אחר, שקרובים ופסולי עדות וכל זה, הרי זה די מובן מאליו. אין צורך להגיד כזה דבר. אז, זה בטח, המשפט הזה בא למעט מקרים מסוימים, איזה מקרים זה יכול למעט? רב פאפה אמרה למיעוטי מלך, הרי מלך, לא מעיד ולא מעידין עליו. יש שנה במסכת סנהדרין, המלך לא יכול להעיד. אז זה בא להכניס מקרה של מלך. אם השפעתי עם מישהו שהוא מלך, אז הוא לא חייב שבועת העדות. רב אחא בר יעקב אמר, וכאן הנקודה החשובה לענייננו, למיעוט הם משחק בקובייה. משחק בקובייה זה מי שעוסק בהימורים וכאלה, הוא הולך לקסינו או כאלה דברים, ו... הוא לא יכול להעיד, למה הוא לא יכול להעיד? כי הוא חשוד, אוקיי, יש מחלוקת, מחלוקת מפורסמת במסכת סנהדרין, נאמר את זה אז, יש דעות שונות למה, או בגלל שזה העיסוק היחיד שלו, וזה רק אם זה העיסוק היחיד שלו, שכל הזמן הוא פשוט יושב בקזינו, או מנסה להרוויח כסף בצורה שכזאת, ואין עוסק ביישובו של עולם, ואם כן הוא חשוד, כל הפסולי עדות, חשודים שיקחו כסף בכדי להעיד, הרי כל הדרך שלו בחיים זה להרוויח כסף בצורה פשוטה וקלה, אז לכן, כנראה, הוא גם ייקח כסף בכדי להעיד שקט. יש אחרים שאומרים זה בגלל הסמכתה, אני לא אכנס לעניינים, זה עוד, כן, זה מישהו של... טוב, אני לא אכנס לכל זה ואסביר. העיקר כאן לענייננו שהמשחק בקובייה פסול מדרבנן. אוקיי? זה מה שחשוב כאן. הדרשה, כן, המשנה הזאת, שבועת העדות אינה נוהגת, אלא ברואים להעיד, באה להכניס מקרה של משחק בקובייה, שאם השפעתי מישהו שהוא משחק בקובייה והוא פסול לעדות מדרבנן, הרי הוא לא חייב שבועת העדות מדאורייתא, כאילו הוא לא חייב הקורבן על שבועת העדות. עכשיו, ברובד הדרבנן, הוא לא יכול להעיד, ברובד הדאורייתא הוא יכול להעיד, אז למה שהוא בעצם יהיה פטור משבועת העדות? אם אנחנו רוצים לעשות את ההבחנה בין דאורייתא לדרבנן, שזה מה שחשבנו מקודם, אז גם כאן נעשה הבחנה ונגיד שהוא כן חייב בשבועת העדות, ולמה הוא פתור? והמשחק בקובייה מדאורייתא מחסכה הזה, ורבנן הוא דפסלינו, הרי הוא ראוי מדאורייתא להעיד, אז אם כן הוא באמת אמור להיות חייב שבועת העדות, ולא כחיילה לשבועה, כן הרבנן הוא שפסלו ולא כחיילה לשבועה. אז מה אומרים? ולכן בעצם אומרים, אין לחלק בין דרבנן ודאורייתא בעניינים האלה, אז כמו ששבועת העדות חל גם על מי, לא חל על מי שפסול מדרבנן,
הוא לא יהיה חייב אם לא יגיד ונשא עוונו, לא, אין נשיאת עוון, כי הוא לא יכול להעיד ברובד דרבנן, למרות שברובד דאורייתא הוא כן יכול. אז גם אצלנו מושפע ואומר מהר סיני, כנראה כולל גם דרבנן, וחוזרים לתשובה, לשאלה על ריש לקיש. כי אם חצי שיעור אסור מן התורה, אז הוא אמור להיות מושפע ואומר מהר סיני, והתירוץ של ריש לקיש לא הגיוני כאן, שהוא תראית שמדובר בחצי שיעור ולכן חל השבוע. אבל עכשיו הגמרא באמת מתרצת, כמו שחשבנו בהתחלה, באמת הוא לא מושפע ואומר מהר סיני, כי רק אסור מדרבנן. מה נגיד לגבי שבועת העדות? למה יש הבדל בין המקרים האלו? כי שנה התם דאמר קרא אם לא יגיד, והי לא בר הגדה הוא קרא. הרי במקרה של שבועת העדות, בוא נגיד שאני השפעתי אותך לבוא לביתין להעיד, ואת משחקת בקוביה. עכשיו, נכון שברובד הדאורייתא את יכולה להעיד, אבל ברובד הדרבנן אסור לך, את לא יכולה לבוא לביתין להעיד, הרי את פסולת עדות, אז אין לך דרך להגיע ולהעיד. זה לא דומה למקרה שלנו, של חצי שיעור. כאן יש מישהו שלא בא הגדה, הוא לא יכול לבוא. אז אם אנחנו נרצה לחייב אותך שבועה, שאת לא הגעת לביתי, הרי את לא יכולה להגיע לביתי, את פסולה להעיד, אפילו אם את באה לביתי, זה לא רלוונטי בכלל מה שתגידי. כי אנחנו לא מקבלים את העדות. ולכן, זה משהו אחר. זה לא דומה לחצי שיעור, חצי שיעור את יכולה לאכול, זה אסור. יש עלייך איסור מדרבנן, אבל את יכולה טכנית לשים את האוכל בפה. כאן את לא יכולה טכנית להגיע לביתין, כי את פסולה להעיד, זה כאילו הדלת סגורה, סגור, לא יכולה להיכנס. אז לכן אי אפשר להשוות, ולכן מגיעים למסקנה, שכשאנחנו אומרים מושפע ואומר מהר סיני, זה על דברים דאורייתא, ולכן באמת זה כן יכול לחול על חצי שיעור, אפילו שריש לקיש אומר שחצי שיעור אסור מדרבנן. זה השלב הראשון של השיעור. עיסוק בעניין של ריש לקיש אמר אסור מדרבנן, קושי הזה אם באמת אסור מדרבנן, הרי אם כן הוא אמור להיות מושפע ואומר מהר סיני, בסוף אומרים לו, מושפע ואומר מהר סיני זה רק דאורייתא ולא על דרבנן. ולכן אם אני אומרת שבועה, כאילו מה שזה אומר בעולם, כאילו נותן מהמקרה שלנו, מישהו שבעצם נשבע על משהו שאסור מדרבנן אבל מותר מן התורה, הרי השבועה שלהם חל. עכשיו עוד שאלה. מה שאמרנו אתמול, התחלנו את הגמרא עם שאלה, אוקיי? אתמול, אחרי שראינו את המשנה, היה כתוב אסור, אנוש קראתו, כן? ומכאן הגענו למסקנה שהכוונה אסור, חצי שיעור אסור מן התורה, כן? שלפי רבי יוחנן, אסור מדובר על חצי שיעור. לפי ריש לקיש, מדובר על חצי שיעור שאסור מדרבנן, אוקיי? כולם חושבים שזה חצי שיעור, ואסור, זה לא הכוונה לאיסורי קראת שיש, על אכילה ושתייה ביום הכיפורים, כי אם כן, זה היה אמור להיות כתוב כרת, במקום אסור. אז הגמרא שואלת על ההנחה הזו, בכל היחד איתני אנוש כרת, לא תני אסור? כל פעם שאנוש כרת באמת כתוב במשנה כרת, ולא כתוב במילה אסור? והתניה, הרי אני אראה לכם ברייתא ששם כתוב אסור, למרות שמדובר בכרת. אף על פי שאמרו אסור בכולם, מדובר על חמשת עינויים ביום הכיפורים. למרות שאמרו אסור בכולם, לא אמרו אנוש כרת, אלא הלוכל ושוטה ועושה מלאכה. בלבד. למרות שכולם אסורים, עכשיו זה כולל אכילה ושתייה ביום כיפור, שאסורים בכרת, וכתוב אסור ולא כתוב כרת. Okay, זה הקושי. בואו פשוט נסביר מה שכתוב. למרות שכתוב אסור, יש רק עונש כרת על אוכל ושוטה ועושה מלאכה בלבד. אז מישהו ביום כיפורים עושה מלאכה, או אוכל ושוטה, חייב כרת. מי שרוחץ, שוחה וכו', כאילו עושה שיחה וכו', כל שאר הדברים, לא מקבל כרת. אבל שוב, מה העניין כאן? כתוב אסור בכולן, אסור הכוונה כרת. אז אומרים, לא, הכי כמה, כך אומרים. כאילו, כך צריך לקרוא את הברייתא. כשאמרו אסור, לא אמרו, אלא בחצי שיעור. אסור הזה באמת מתייחס לחצי שיעור בדיוק כמו במשנתם. אז נקרא את זה ככה, אף הפי שאמרו אסור בכולן, אפילו בחצי שיעור אסור, אבל, ואז צריכים להוסיף מילים, אבל כשיעור אנוש כרת, אבל אם עשיתם לפי השיעור של כותבת הגסה וכחיר גרעינתה, אנוש כרת, ואז מה המשך? איך זה הולך למשפט הבא ששם היה כתוב לא אמרו אנוש כרת, אלא לוחר ושוטה ועושה מלאכה בלבד. אז ככה, ואף על פי שאנוש כרת, אין אנוש כרת, אלא אוכל ושוטה ועושה מלאכה בלבד. כאילו העונש כרת זה רק תקף לגבי חלק מהעניינים.
ובכך הם מסבירים את הברייתא שכתוב אסור, מדובר גם על חצי שיעור, ומשם בעצם עברו מחצי שיעור לשיעור שלהם, ומשם לקראת, ומשם צמצמו, אבל קראת זה רק באכילה ושתייה, ורק בעושה מלאכה, אבל לא בשאר עניינים. אז פתרנו את הבעיה, שבאמת כתוב אסור, והכוונה זה לא קראת. זה אפשרות אחד. ויבית אמא, כי קטני אסור, השארה. זה הייתי אומרת בהתחלה. כאילו שבעצם, נכון שכתוב אסור והכוונה קראת, אבל הכוונה לא בדיוק קראת. כי תחילת הברייתא דיברה על כל העינויים, וכל העינויים הם לא חייבים בקראת. אז לכן הם אומרים, המילה אסור מתכוון לשאר, לשאר הדברים שלא חייבים קראת. דתנו רבא ורב יוסף בשאר ספרי דבר רב, כאילו הם לימדו, רבא ורב יוסף, שיננו ברייתא משאר ספרי דבר רב, אוקיי, כאן אני אסביר את המושג. ספרי דבר רב זה בדרך כלל מדובר בספרה, שזה המדרש הלכה על ספר ויקרא. שאר ספרי דבר רב זה הכוונה לספרי במדבר בדברים, okay? שהם מדרשי הלכה וגם את המחילתא. כאילו, הספרי דבר רב זה הספרה, שזה תורת כהנים, ושאר ספרי זה מחילתא שעל שמו, ובספרי על במדבר בדברים. אבל כאן יש קצת טעות כאן או משהו לא מסתדר, כי הציטוט זה יהיה דווקא מספר ויקרא. ולמרות שזה מתייחס לשאר ספרי דבר רב, שבדרך כלל זה לא ספר ויקרא, דווקא כאן מדובר בספר ויקרא. ומה הברייתא שהם הביאו? מניין ליום הכיפורים שאסור ברחיצה ובשיחה ובנעילת הסנדל ובתשמיש המיטה? תלמוד לומר, שבתון שפוט. מה זה אומר? איך אנחנו יודעים שיש חמישה עינויים ולא רק אכילה ושתייה? אז הם אומרים, כתוב שבתון, שבות. אוקיי? שפוט. שזה מה? בפסוק כתוב, אוקיי, הבאתי את הפסוק בדף, היקרא הפרק תצאים, פסוק למד א', שבת שבתון היא לכם, ועיניתם את נפשותיכם חוקת עולם. כתוב שבת שבתון, כפל לשון. מה כפל הלשון בא להגיד? שבת זה שבות ממלאכה ומאכילה ושתייה. שבתון זה יש דברים נוספים. מה הדברים הנוספים? רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל ותשמיש המיטה. אוקיי? וזה בא להגיד שהדברים האלו, הם, כן, איך אנחנו יודעים ששאר הדברים אסורים, לומדים את זה משבתון, זה משונה מהשבת. שבת זה הדברים שחייבים עליו כרת, שבתון זה משהו משני, אוקיי? ואם תצפו בגפת היום של הרבנית חנה דרייפוס, תראו שזה אחד מהטיעונים, שאפשר לקחת את זה למקום מסוים או למקום אחר, גם לשני הכיוונים להגיד ששאר הדברים הם דרבנן. אפשר להגיד, הנה, שבת זה הדברים העיקריים שהם דאורייתא, שבתון זה בא להכניס עוד דברים אחרים. או לחילופין, אפשר להגיד, הנה, זה בא מדרשה מהתורה. אם זה דרשה על התורה, אולי זה בא להוכיח שזה כן אסור מדאורייתא. אז אפשר לשחק עם זה ולהביא את זה כהוכחה, או שהם דרבנן, או שאולי הם מדאורייתא. כן, תמיד כשיש דרשות, לא ברור האם זה אומר שזה דאורייתא, או האם זה כעס מחת בעלמא, סומכים את זה על פסוק, אבל זה לא באמת מהכוונה ש... של הפסוק, אוקיי? בכל אופן רואים שהם קצת בקטגוריה משנית לאכילה ושתייה, אוקיי? כי אכילה ושתייה חייב כרת, ושאר הדברים לא חייבים בכרת. גוף. עכשיו ניכנס לגוף העניין של חצי שיעור. דווקא עברתי שיעור נחמד אתמול בערב לחיילים בתל אביב, דווקא על הנושא של חצי שיעור, ולקחנו את זה למקום, האם יש... חצי שיעור, אנחנו מדברים כאן על איסורים, האם יש חצי שיעור במצוות? אני אזכיר קצת מהדברים, הקצה המזלג, הדברים מאוד מעניינים. חצי שיעור, רבי יוחנן אמר, כן, זה היה כיף לי קצת להעמיק יותר בדף, במקום מה שאנחנו בדרך כלל עושים שממהרים בדף, לא מעמיקים מספיק. חצי שיעור, רבי יוחנן אמר, אסור מן התורה. יש לקיש אמר, מותר מן התורה. זה חזרה מה שראינו אתמול. רבי יוחנן אמר, אסור מן התורה. עכשיו נראה מה הטעם. כיוון דחזי להצטרופי איסור כאחיר. בגלל שזה ראוי להצטרף עם משהו נוסף, אז הוא אוכל איסור בעצם, כן? בעצם אנחנו אומרים, בגלל שנכון שלא אכלתם מספיק שיעור, אבל אם תמשיכו, אתם יכולים להגיע לאיסור. אז בעצם בואו נגיד שזה אסור בכדי שלא תאכלי עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת ותעברי על איסור מדאורייתא. אז אפשר להסביר את זה בצורה מסוימת שלי. אין שום משמעות לחצי שיעור, זה לא כלום. אבל בגלל שזה ראוי להצטרף עם משהו נוסף, כלומר, אנחנו עושים סייג. יש לך עבירה שעומדת שם, אם תוכלי עוד ועוד ועוד ועוד, אז תעברי על העבירה,
אז בגלל שהתחלת, אנחנו עוצרים אותך ואומרים, זה אסור מדאורייתא, כי אנחנו מודאגים ששמא תבואי לעבור על העבירה. זו תפיסה אחת של רבי יוחנן. תפיסה אחרת זה להגיד שחזי להצטרוף, וזה אומר, משהו שראוי להצטרף עם עוד משהו, חייב להיחשב כמשהו. אם זה לא נחשב למשהו, הרי אין לזה משמעות בכלל, וזה לא ראוי להצטרף עם עוד משהו. אז חזי להצטרוף הזה אומר, יש בזה משהו. את עושה קצת עבירה. זה פשוט לא הגעת לשיעור שאת חייבת עונש. אבל בגלל שאת עשית משהו, המשהו יכול להצטרף עם עוד משהו, ועוד משהו, ואת יכולה להגיע לעבירה, והדברים האלו נחשבים למשהו. עכשיו, מה המשמעות? מה ההבדל אם נגיד כך או כך? כי בעצם פוסקים כרבי יוחנן, שזה אסור מן התורה. אז מה ההבדל אם נגיד שזה לא כלום, זה רק סייג? אז אחד מהנפקא מינות זה, האם יש חצי שיעור במצוות. אם אנחנו אומרים שחצי שיעור זה לא כלום, אז אם אני אוכלת קצת מצה בפסח, ולא כזית, הרי אני לא עשיתי כלום, נכון? כאילו, זה לא חשוב. כל הרעיון של חצי שיעור אסור מן התורה, זה רק בגלל, נותנים לזה משמעות, שמה אני אעבור על עבירה. כשמדבר על אכילה, ביצוע מצווה, הרי זה לא, כן? אם זה לא כלום, אז זה לא כלום, אין סייג, זה לא שאני אעבור על עבירה. או האם נגיד, יש בזה משהו. זה נכון שזה לא המצווה השלמה, אבל זה כן מצווה, יש לזה משמעות. אז בעצם יש מחלוקת, מה אומרים, האם יש חצי שיעור במצוות? ראינו גם דברים מאוד מעניינים, שוט על איזשהו מקרה שקרה בסין, שהגיעו מטיילים ברגע האחרון לפני פסח, ולא היה מספיק כזית לכולם, ומה עשו? האם יש ערך לתת פחות מכזית לכל אחד, או האם אין ערך לזה בכלל, ואם כן, לתת כזית לחלק, ולשאר לא, ואז יש שאלת ערכים, מי מקבל קודם? שאלה מעניינת, אבל לא לעניינים. טוב, אז זה חזי לצטרוף. ריש לקיש אמר מותר מן התורה, אכילה מרחמנה ולקה. הרי זה אכילה, צריך אכילה. מה זה אכילה? אכילה, יש בזה שיעור. אם אין את השיעור, אין איסור. עת ורבי יוחנן לריש לקיש. רבי יוחנן עכשיו מביא קושי על ריש לקיש. אין לי אלא קושי ישנו בעונש, אוקיי, הוא מצטט ברייתא. אין לי אלא קושי ישנו בעונש, ישנו באזהרה. אם יש עונש, אז אסור. כאילו האיסור שהאזהרה מתייחס לאיפה שיש עונש. וקוי בחצי שיעור, הועיל ואינו בעונש, יכול אינו בעשרה. מה זה קוי? קוי זה משהו שספק בהמה, ספק חיה. עכשיו, איסור של חלב, אסור לאכול חלב, זה משהו אחר, אבל אנחנו מדברים על איסורי אכילה. ובואו נגיד, נדבר על איסורי אכילה בכלל. גם יום כיפור אסור באכילה, גם בחלב אסור באכילה. אז ככה, אם יש לי קוי, שזה בהמה, שספק בהמה, ספק חיה, חלב אסור רק, חלב של בהמה, לא חלב של חיה. אז אם כן, ואנחנו לא יודעים מה קוי, בהמה או חיה. אז זה אחד ספק, ועוד ספק זה חצי שיעור. אני אוכלת חלב פחות מכשיעור. האם ישנו בעשרה? כי אינו בעונש, כי זה לא קרק, כי לא אכל חצי שיעור, או הקוי זה ספק. לא יקבל קרק משום ספק. אז הוא איל ואינו בעונש, יכול אינו בעשרה. שני הדברים האלו, בגלל שאין עליהם עונש, אולי לא מוסרים, אולי אין איסור לעשות. אז כתוב, תלמוד לומר, כל חלב. בגלל שכתוב כל חלב, ולא רק חלב, לא תוכל, אלא כל חלב, זה בא להכניס מה? חצי שיעור. וכאן זה עוד הוכחה לרבי יוחנן, יש כאלה שאומרים שזה טעם אחר, ואולי זה הטעם שאומר שיש בזה משהו. זה, כן, כמו שאמרתי, חזי להצטרוף, יש בזה משהו, כן, זה לא כלום. אם זה כלום, אז זה לא חלק מכל חלב. כל חלב זה בא להגיד, יש משהו בזה, אוקיי? ולכן גם אסורים. אז הנה, נגד ריש לקיש, הרי כתוב בברייתא שאסור מן התורה. אז מה נגיד? מדרבנן, הוא קרא אסמכת בעלמא. הוא יגיד בדי פשטות. נכון שזה דרשה או משהו מהתורה, אבל זה דרשה, והדרשה היא מדור, כאילו הדרשה זה מהרבנים. הם סמכו את זה על פסוק, אבל זה לא ממש יוצא מהפסוק לפי הפשט, ולכן זה לא דאורייתא. החינם היא מסתברא, אני גם מוכיח את זה מכאן. דאיסא כדעתא, דאורייתא, קוי ספקא הוא, קוי ספקא הוא, יצריך קרא לעיתוי ספקא, הרי יש בעיה. אם נגיד שזה מדאורייתא, הרי אין ספק כלפי הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אין לו ספק. אם אנחנו לא יודעים מה זה קוי, זה סוג של בהמה שאנחנו פשוט לא יודעים איך לקטגר. האם זה נכנס לתוך הקטגוריה של בהמות או לתוך חיות. עכשיו, אבל הקדוש ברוך הוא לא שם מילה בתורה, כל חלב, להכניס מקרה שאנחנו מסופקים. הקדוש ברוך הוא לא מסופק, הוא יודע בדיוק מה זה.
אז לא צריך פסוק כדי ללמד על ספק, כי אין ספק כלפי שמיה, זה מופיע בכמה סוגיות, אין ספק כלפי שמיה, זה דרך אחד להבין את העניין הזה. כאילו הקדוש ברוך הוא לא מסופק מה הסטטוס של הכל, רק אנחנו. אז אין פסוק כדי להגיד דבר כזה. יש כאלה שאומרים לא, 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 זה לא העניין. מה זה אומר שהתורה לא מדברת על ספקות? יש דין, ספק תאורייתא לחומרא. אז לא צריך פסוק להגיד את זה, הרי אנחנו יודעים שספק תאורייתא לחומרא. אז אם יש לנו ספק לגבי קוי, אנחנו נחמיר. אבל זה לא צריך פסוק כל חלב להגיד את זה, יש לנו כלל ידוע שספק תאורייתא להחמיר. אז שיש דרכים איך להבין, אבל בעצם הכוונה שלא צריך פסוק להתייחס לספק, ואם כן ברור שזה לא מדאורייתא אלא רק מדרבנן. אבל אז אומרים, אם שום הלא עירייה, כסבר זה לא קושי. כי יש שתי דרכים להסתכל על כל. אחד זה להגיד, אנחנו לא יודעים, כן, האם זה בהמה, האם זה חיה. אבל יש כאלה שמסבירים את זה בצורה אחרת. שיש בעצם שלוש קטגוריות. יש בהמה, יש חיה, ויש קוי. והקוי זה לא בהמה ולא חיה, זה משהו אחר. השאלה, וזה מה שנקרא בפנים עכשיו, קוי בריאה בפני עצמאי. אוקיי, או יש כאלה שאומרים בריאה בפני עצמאי. אבל זה בעצם קטגוריה שלישית. ואז הכוונה כאן, אנחנו לא יודעים האם אנחנו דנים בו כבהמה או כחיה. זה לא שזה ספק, זה רק ספק לאן זה נכנס, לאיזה קטגוריה, אבל זה לא האם זה בהמה, האם זה חיה. ברור שזה לא בהמה וברור שזה לא חיה. גם אין ספק כלפי הקדוש ברוך הוא, גם אין ספק כלפינו, אז זה לא שאלה. ולכן הם אומרים, הקוי זה בדיוק כמו חצי שיעור, זה אומר בפני עצמו, מה, איפה זה נכנס. ואז אפשר להגיד שיש צורך בפסוק. תהי לו תמהך, יהד אמר רבי דיבר אבין, אף כל לטוי קוי, גם אצל דם כתוב, כל להכניס את הקוי. עכשיו, קוי בדם, דם זה אסור גם אצל בהמה וגם אצל חיה. אם הקוי ספק בהמה ספק חיה, אז ברור שיהיה אסור לאכול את הדם. אבל זה שיש דרשה מיוחדת, שכל דם בא לטוי קוי, להכניס את הקוי, זה בא להעיד שקוי בריאה בפני עצמאי. ואם נגיד קוי ספקה הוא, איצריך קרא לריבוי הספקה, כאילו אין, ברור ששם אין צורך להכניס ספק, כי זה ספק חיה, ספק בהמה, ואם זה בהמה זה דם, אסור, אם זה חיה, דם אסור, אז לכן אלה בריאה שאני, הכנה מבריאה שאני, לכן חייבים להגיד שזה בריאה בפני עצמה, ופשוט הייתה השאלה, האם זה כמו בהמות, כמו חיות, או כקטגוריה שלישית שאולי הדם שלהם מותר. ולכן היה צורך לדרשה כדי להכניס, ולכן, כן, איפה היינו? ולכן בעצם הם אומרים, אי אפשר להוכיח שכאילו ניסינו מה קרה? הבאנו את העניין הזה של הקוי וחצי שיעור, ורצינו להגיד, הנה, זה בא מדרשה. והדרשה, זה בא להוכיח שזה מדאורייתא, אז אמרו, לא, זה רק דרבנן, ואז ניסו לחזק את הטיעון הזה, שזה רק דרבנן, וסמכו את זה על פסוק, אז מה שדחינו עכשיו זה החיזוק. ניסינו לחזק את זה מפסוק, להגיד, הנה, קוי לא יכול להיות, אם קוי ספק, או כן ספק, בהמה ספק חיה, אין ספק כלפי שמי, ואם כן, כנראה, זה כן, רק מדרבנן, הדרשה הזאת, ודוחים את זה כי אומרים לא יכול להיות, שבאמת זה ספק מדאורייתא, כי קוי זה בריאה בפני עצמו. ולכן אנחנו לא דחינו שום דבר, רק דחינו את החיזוק לתירוץ. עכשיו אנחנו עוברים להבין מה זה עינוי ביום הכיפורים. בעצם כתוב ונראה, מופיע בחמישה מקומות, תענו את נפשותיכם או באיזשהו עניין עינוי. לא כתוב בשום מקום שאסור אכילה. אז מאיפה הגיעו לאיסור אכילה ומחיצה ושיחה וכל אלו? כאילו מאיפה הגיעו? תענו רבנן, אז נביא שלוש ברייתות בנושא עינוי ביום הכיפורים. יכול יושב בחמה או בצינה כדי שיצטער. כאילו, מה זה עינוי? עינוי זה עינוי. אני יכולה לשבת בשמש, בחום היום, כן? אני גרה ברעננה, די חם, בימים אלו, אני יכולה באמצע היום לשבת בחמה, ביום הכיפורי. אולי זה עינוי, כן? זה ממש עינוי, כן? אז יכול לשבת בחמה או בצינה, בואו נגיד שזה מאוד קר, ואני אשב בצר, איפה שיותר קר, כדי שיצטער. תמוד למר, וחום לך לא תעשו. הרי כתוב, תענו את נפשותיכם, גם ליד זה, וכל מלאכה לא תעשו. מה מלאכה שבע אל תעשה? אף עינוי נפש שבע אל תעשה. מה זה מלאכה? אסור לעשות את זה, אסור לעשות את זה, אסור לעשות את זה. לא אומרים, תעשה משהו, כן, מלאכה זה מה שאסור לעשות. אז לכן הם אומרים, עינוי זה גם שבע אל תעשה. זאת אומרת, אל תעשו כל מיני דברים. אל תאכלו, אל תשתו, אל תרחצו, כל הדברים האלה. אוקיי? זה הכוונה. לא ש...
תלכו ותשבו בצל בכדי להיות שיהיה קר לכם ולא נוח. ואמא, איך הדיאטים בשים שבכם? אם אתם אומרים שכל החילוק זה שבע אל תעשה לעומת קום עשה, אז אם הוא, בוא נגיד שאני יושבת בשמש וחם לי ביום הכיפורים, אז אם נגיד שבע אל תעשה, מה נגיד? לא נמלא קום טוב בתולה? הרי אולי אומרים, עכשיו את בשמש ועכשיו לא נוח לך, אסור לך לעמוד ולצאת, ללכת לצאת, כי זה שבע אל תעשה. אז כן, זה נשמע מוזר קצת, אבל כן, אולי. יעתי בתולה וקריר לי, ולהפך, כן, אם את יושבת בצל וקר לך, לא נאמה לי, קום טוב בשמשת, אסור לך לשבת בשמש, לעבור לשמש. אז מה אומרים, איך יכול להיות שזה לא, כן, איך אנחנו יודעים שזה לא נכון? דומי עד המלאכה, כן, עשינו השוואה למלאכה, עכשיו נעשה עוד השוואה. קודם כל אמרנו, המלאכה זה מה שאסור לעשות, לא שחייבים לעשות משהו. אז מה המלאכה לא חילקת בה? אף עינוי לא תחלוק בו. מה הכוונה לא חילקת בו? אז רשי אומר כאן, בכל צדדיה אסורה. אף, זה משהו שכל דרך שתראו את זה, כן, אסור, כן, לתחון בשבת, אוקיי? אסור לתחון לצורך זה, אסור לתחון לצורך זה. אוקיי? זה איסורו בכל צדדיו, כלומר. יצאו חמה וצנה, צינה, שאם ישב הרי הוא בעינוי, ואם לא ישב אינו מצווה לשב. כאילו זה משהו, ויש כמה דרכים להסביר את זה. אני הבנתי את זה בצורה מסוימת, לא בטוחה שזה מה שרשי אומר, אבל החמה וצינה יכול להשתנות, כן? לפעמים זה יכול להיות לשבת בשמש, זה נוח לי, ולפעמים זה מפריע לי. אז דברים שהם לא ברורים שזה תמיד אסור, אז זה לא מה שמדובר. אולי יש דרכים אחרים להסביר מה זה לא חילקת בה, אבל נסתפק בזה. תני אידך, ברית השנייה. תענו את נפשותיכם. יכול ישב בחמה או בצינה ויצטער? אותה שאלה. תמוד לומר, בכל מלאכה לא תעשו. עכשיו, מסבירים את זה בצורה אחרת, ההשוואה הזו. מה מלאכה, דבר שחייבים עליו במקום אחר? אף עינוי נפש חייבים עליו במקום אחר. מלאכה זה משהו שיש חיוב כרת במקום אחר. המלאכה ביום כיפורים, יש לנו עוד מקרה שיש איסור מלאכה, מתי זה? שבת, חגים, כן? יש לנו משהו דומה במקרים אחרים שגם חייבים עליו כרת. כן? אם ניקח, אז גם עינוי נפש זה דבר שחייבים במקום אחר. עכשיו, יש מקום בתורה שחייבים כרת על לשבת בשמש? לא. יש מקום בתורה שחייבים על איסור אכילה? כרת? כן. ובואו נראה איפה. איזה זה? פיגול ונותר. אם אוכלים בשר שהוא פיגול, שהכהן היה לו מחשבה להקריב את זה בזמן הלא נכון או משהו כזה, או נותר שזה נשאר מעבר לזמן והוא אוכל את זה, הרי יש איסור אכילה ששם יש כרת. אז הנה, צריך מודל דומה, כן? שלשבת בשמש או לשבת בצל לא נמצא בשום מקום, ברור שאין חיוב קרה, כן? אז אם אומרים כך, אומרים, אז רגע, אם אנחנו רוצים להגיד שאיסור אכילה, וכאן הם אומרים משהו די מעניין, אם איסור אכילה זה על משהו שכבר יש עליו איסור קרה, אז אולי יהיה אסור ביום הכיפורים רק לאכול, יהיה חייב קרה, רק אם הוא אוכל משהו, שאם ביום הרגיל הוא אוכל, הוא חייב קרה, כמו פיגול ונותר. ואז הוא אוכל את זה ביום הכיפורים, הוא גם חייב קרת, מה זה שני קרת? זה רק אם הוא עושה את זה בשגגה, הוא יביא שני קורבנות חטאת. Okay? אם זוכרים מסכת שבת. ולא אביא את הטבל שאינו בקרת, אבל אולי מותר לאכול טבל, שחייב מיטה בידי שמיים, אבל לא, כן, אוכל שלא הופרשו תומות ומעשרות. אבל, כן, לא חייבים קרת, אז אולי זה לא כלול, וכנה לגבי כל שאר מאכלים, אולי אין אז הקרת, כי אין מודל של טבל שחייב קרת, אז אולי לא יהיה חייב קרת. והם ירחו כאילו רשימה, שאנחנו נעבור מעבירות שחייבים קרת, לעבירות שחייבים מיטה, לעבירות שחייבים בלב, למקומות שחייבים לאכול אוכל. Okay? ופשוט נעבור על הרשימה. Okay? וזה גם עשיתי טבלה. אז הם אומרים, אז אביא את ולכן תענו ועיניתם את נפשותיכם, הרי כתוב גם תענו וגם כתוב ועיניתם את נפשותיכם, ריבה. זה בא לרבות גם המקרה הזה. שגם על זה חייבים קרת אם אוכלים טבל. אביא הטבל שהוא במיטה, ולא אביא את הנבלה שאינה במיטה. אז בואו ניקח טבל, בסדר, זה חמור. חייב מיטה בידי שמיים, אבל נבלה זה רק איסור לב. אז אולי זה לא כלול באיסור אכילה ביום כיפור? תמוד לומר, תענו ועיניתם את נפשותיכם. ריבה. המילה הזאת, המילים האלו באים לרבות לא רק טבל, גם נבלה, וגם נראה עוד כל הדברים האלו שנראה, זה בא לרבות. אביא את הנבלה שהוא בלב, ולא אביא את החולין שאינה בלב, הרי אוכל חולין רגיל, אולי שמותר לי לאכול,
אולי, כן? אז עברנו ממה שאסור באכילה למה שמותר באכילה. תמוד אומר, תענו וניתם את נפשותיכם ריבה. גם זה אסור לאכול ביום הכיפורים, חייב קרה. אבי החולין שאינם בקום עשה. חולין זה נוטרלי. לא חייבת לאכול, אבל לא אסור לי, כאילו לא אסור לי לאכול, אבל גם אני לא חייבת לאכול. מה לגבי דברים שאני חייבת לאכול? אולי עליהם אין איסור מדאורייתא לאכול אותם ביום הכיפורים. כן, שוב, זה נשמע אבסורד בשבילנו, ברור שכל דבר אסור באכילה, אבל כן, זה סגנון של הדרשה. אבי חולין שאינם בקום אכול, ולא אבי את התרומה שהוא בקום אכול, הרי זה מצווה לאכול תרומה, אז אולי אני לא חייבת כרת אם אני אוכלת. תמוד לא אומר, תענו וניתם את נפשותיכם ריבה. אבי את התרומה שאינה בבלטו תיבו. תרומה חייבת, כן, זה מצווה לאכול, לכהן לאכול תרומה. אבל אם הוא משאיר את זה מעבר לזמן, אין כזה דבר. ולא אביא את הקודשים שהם בבלטו תיבו, אולי קודשים שיש להם זמן מסוים שאני חייבת לאכול אותם. ואם הזמן הזה יוצא ביום כיפור, אולי דווקא אני חייבת לאכול אותם, כי יש לי מצווה לא להשאיר אותם. כן, אנחנו הגענו עד לקצה השנייה. אז תמוד לומר, תענו את נפשותכם ריבה. ואז מוסיפים עוד משהו. ואם נפשך לומר, הרי הוא אומר, ועבדתי את הנפש ההיא. במקום לכתוב שמקבלים קראת על זה ביום הכיפור, כתוב, ועבדתי את הנפש. עכשיו, מה זה ועבדתי במקום והכרעתי שבדרך כלל מופיע? עינוי שהיא עבדת נפש. ואיזה? זה אכילה ושתייה. זה עוד הוכחה שזה אכילה. זו הוכחה אחת שאמרנו שזה בגלל שזה דומה למלאכה. שיש לנו מודל במקום אחר לאיסור אכילה. עכשיו מביאים תירוץ שני, כן? שזה עינוי שהיא עבדת נפש. מה זה? אם לא נאכל, הרי הנפש שלנו נובעת, כאילו נמות. אז הגמרא שואלת, מה אם ואם נפשך? למה צריך להוסיף עוד טיעון אחד? וכי תמה בעריות כמשתייקה, הם אומרים, גם עריות זה משהו שחייב קראת. אז אם נגיד מלאכה, שהרי אנחנו צריכים למצוא מודל, ששם יש משהו, כמו מלאכה, שחייבים קראת במקום אחר. אפשר להגיד גילוי עריות, הרי יש כל מיני עריות שחייבים עליהם קראת. ואולי תשמיש המיטה זה הדוגמה ולא אכילה ושתייה. אז הרי הוא אומר, ועבדתי את הנפש, הנה שיש בו עבדת נפש, ואיזה זה אכילה ושתייה. אכילה ושתייה נכנסים לקטגוריה השנייה, ולא גילוי עריות, ולכן הביאו גם את הטיעון השני. שלישי, הברית השלישית. דבר רבי ישמעאל תנא, נאמר כאן עינוי ונאמר להלן עינוי. מה להלן עינוי רעבון, אף כאן עינוי רעבון. הם מצטטים עכשיו מהמדבר, ועכשיו אנחנו נגיע בהמשך לדף שלם על המן, כל מיני דברים על המן. עצם הם אומרים, במדבר כתוב רעבון, וכתוב עינוי, ויענך ויריבך, ועינוי זה רעבון, אז גם ביום הכיפורים זה רעבון, זה עוד הוכחה שעינוי זה אכילה. ונעלף, עכשיו הם אומרים, אבל אפשר לומר ממקום אחר, שעינוי זה תשמיש המיטה. ונעלף, אם תענה את בנותיי, זה מה שלבן אמר ליעקב, אם תענה את בנותיי, כלומר, לא תקיים איתם יחסים. דנים עינוי רבים, מעינוי דרבים, ואין דנים עינוי רבים, מעינוי דיחיד. הרי במדבר זה היה רבים, ולכן יום כיפור זה רבים, ולא נאמר את זה מיעקב שהוא איש פרטי. ונעלף מעינוי דמצרים, בואו נראה משהו אחר שהיה לרבים. והיה רדוניינו, ואמרינן זו פרישות ערך ארץ, אנחנו אומרים את זה בהגדה כל שנה. זה גם גילוי הרעיון, כי זה קשור לגילוי הרעיון. אז כאילו תשמיש המיטה, אולי זה העניין. אלא דנים מינוי בידי שמיים, מינוי בידי שמיים, ואין דנים מינוי בידי שמיים, מינוי בידי אדם. יש לנו מינוי בידי שמיים, זה המדבר, שהם היו רעבים, ויש את העינוי של היום הכיפורים, ששניהם בידי שמיים, לעומת העינוי של מצרים, שזה בא לידי המצרים. המאחריך מן במדבר למען הנוכחה. עכשיו אנחנו מנסים להבין את העינוי הזה. מה זה העינוי שהם היו רעבים? הרי הם קיבלו את המן, אז לא מבינים בדיוק. כן? המאחריך מן במדבר למען הנוכחה. הם קיבלו מן בכדי לענות אותם? זה די מוזר. רבי עמי ורבי אסי, אחד אמר, אינו דומה מי שיש לו פת בשלו למי שאין לו פת בשלו. אנחנו אוהבים את המושג הזה, זה מופיע כמה פעמים בפרה. מי שיש לו פת בשל, הרי זה הרבה יותר טוב ממי שלא יודע מה יקרה מחר. אז נכון שהם קיבלו את המן, אבל זה היה ממש עינוי, כי לא ידעו, אולי המן לא יראה מחר, ואין להם שום דבר, כן, זה כמו שאין אוכל במקרר, זה הכי גרוע, כן? פותחים את המקרר, אין אוכל, מה, כן, כולם, אז ככה. וכאן אמר, אינו דומה מי שרואה ואוכל למי שאינו רואה ואוכל. הרי המן לא היה נראה כאוכל. אז אני אוכלת משהו, זה נשמע כן לומדים שהמן, זה היה כל טעם שרוצים, אבל זה לא היה נראה ככה, זה טעם בשר, אבל זה לא נראה כבשר. חשוב לראות את מה שאוכלים, זה לא דומה. מי שרואה סטייק ואוכל את הסטייק, זה אין לזה אותו טעם כמו מי שאוכל מן ולא רואה את הסטייק. אוקיי? זה העניין. אמר רב יוסף, מכאן רמז לסומין שאוכלים בעין צבעים. מי שלא יכול לראות, הרי הוא אף פעם לא שבע.
הוא היה סומה בעצמו, עיוור, אז הוא אומר ככה לעצמו. אמר אביי, שגם אביי היה די עני ולא אכל הרבה, והוא קצת אובססיבי לגבי האכילה, אני תמיד מצטט את המשפט הזה כדי להוכיח את זה, זה אחד מההוכחות. הלקח מנדיר לסעודתה, לא הולך לילה ביממה. אם יש סעודה, צריכים לאכול את זה ביום, כי בלילה לא היה לו נר, לא היה יכול לראות את האוכל, וזה לא תענוג לאכול אוכל בלי לראות. כן, מזמינה את כולם ללכת לנה לגעת, במקום שאפשר לאכול בחושך, כן, להרגיש מה זה לאכול בחושך. אמר רבי זירא מאיקרא, מה הפסוק? טוב מראה עיניים, מהלך נפש. עדיף, מה שרואים מאשר החשיבה, ההרהורים על הדברים. אמר ריש לקיש, טוב מראה עיניים באישה, יותר מגופו של מעשה, עדיף לראות את האישה יותר אפילו מלעשות את המעשה, שנאמר טוב מראה עיניים, מהלך נפש. Okay, נסיים כאן, וכמו שבטחתי, נמשיך מחר עם כל מיני עניינים שקשורים למן ובמדבר וכל זה. אז שיהיה יום טוב לכולם.